באזור השרון תושבים רבים מתלוננים על ריחות חריפים זה זמן רב, ועדיין לא מצליחים לטפל בבעיה. טל מאיר, ערב טוב, אז מה מקור הריח? מקור הריח הוא במאות משרפות פיראטיות שנמצאות משני צידי הקו הירוק, בעיקר באזור מערב השומרון על ידי גורמים פלסטינים, אבל לא רק, גם באזור השרון התושבים מתלוננים על נזקים בריאותיים קשים, על זאת ועוד בכתבה שהכנו. אני רואה את השריפות פה מצפון באזור כפר פלמה, במזרח בג'יוס יש שם שריפות, ומעבר לצופים נמצאת אזון, ששם יש הרבה שריפות מאוד מאוד גדולות. קרן יובל אוהבת לשבת בגינת ביתה, אך בשנה האחרונה זה כמעט בלתי אפשרי. הריחות החריפים של שריפת הפסולת הפיראטית סמוך לביתה ביישוב צור יגאל, מונים ממנה לצאת מפתח הבית. אי אפשר להיות בחוץ, את לא יכולה לנשום. אני הרבה פעמים הולכת לישון ומתעוררת מחנק. את יכולה לדמיין מצב כזה שאת מתעוררת מחנק באמצע הלילה? מדובר פה במחדל לאומי. מדובר פה במיליון בני אדם שנושמים עשן רעיל ומסרטן כל יום. אתרי הפסולת הפיראטיים משני צידי הקו הירוק נמנעים מהתשלום על התמנת פסולת באופן מסודר, וכך חוסכים מאות אלפים בשנה. התוצאה מאות משרפות פיראטיות הפועלות ביהודה ושומרון וסמוך ליישובי השרון, העלולות לגרום לנזק בריאותי כבד. הבעיה היא ששורפים הכל. שורפים פלסטיק, ניילונים, גומי, צמיגים, אסבסט, חומרי בניין, צבע, הכל. והחומרים שמשתחררים לאוויר הם למעשה רעילים, חלקם מסרטנים. הילדים שלנו נושמים את זה כל יום וכל לילה. יש כנסות מאוד גבוהים בארצות אחרות. רק פה מאפשרים את זה שכולם יחנקו. הילדים שלנו, אנחנו, אי אפשר לפתוח חלון, זה איכות חיים. אנחנו פנינו אין ספור פעמים לכל הרשויות, והיינו בדיונים בכנסת, והיינו אצל חכים ושרים וכולם. נכון, נכון, הבעיה קיימת, אנחנו יודעים שיש בעיה, אנחנו יודעים שיש בעיה. אתם יודעים שיש בעיה, אתם נבחרתם להניג את המדינה הזאת, אז תמצאו לזה פתרון. בשבוע הבא צפויים התושבים להיפגש עם בכירים במשרד להגנת הסביבה, שם תוצג בפניהם תוכנית למיגור השריפות באזור. הדרישה העיקרית היא לתגבר את האכיפה של המינהל האזרחי גם באזורים שאינם בשליטה ישראלית, ומנגד של המשטרה הירוקה בשרון. אין שיתוף פעולה טוב בין הגופים. יש פה הרבה גופים שמעורבים והם לא מדברים ביניהם ולא משתפים פעולה. כבר בתחילת חודש דצמבר אנחנו נצא לפעולות אכיפה נרחבות ממזרח לקו הירוק וממערב לו, שבהם אנחנו נתגבר את הכוחות ונגיע לכ-300 יעדי שריפות חוזרות ונשנות, שאנחנו נוודא שלא שורפים שמה, ואם שורפים שנחבק כמה שיותר מהר. ועד שימצא הפתרון, התושבים יאלצו להמשיך להסתגר בבתים, בתקווה שיום אחד הם יוכלו לצאת החוצה ופשוט לנשום אוויר צח. כן, אז נגיד גם שהמשרד להגנת הסביבה הציג תוכנית ראשונית למיגור התופעה, לאכיפה כנגד השריפות הפיראטיות במערב השומרון וגם בשרון. וזאת תגובת המינהל האזרחי שקיבלנו. השנה אישר מתאם הפעולות הממשלה בשטחים וראש המינהל האזרחי ביצוע אכיפה כנגד מפגעי הסביבה, למרות שאינם בשטחי B, הנתונים לאחריות האזרחית של הרשות הפלסטינית. זאת לצורך מניעה וצמצום מפגעי הסביבה המשפיעים על כל האזור. כן, טל, תודה רבה. בהחלט מצב בלתי נסבל. אני רוצה באמת לצרף את הפרשנים שלנו. המשרד להגנת הסביבה מנסה להציע איזושהי תוכנית, אבל לוגיסטית העניין הזה די קשה. כלומר, אפשר להפליל אנשים ששרופים בשטחם, אפשר להעיף רחפנים. הם יצטרכו למצוא אמצעים טכנולוגיים מתוחכמים יותר כדי ללחם לא, לתופעה. אם אני מבין נכון את התגובה של המינהל האזרחי, זה שמבחינה משפטית אין לך יכולת לטפל בזה באופן מיידי, מפני שזה נתון לאחריות הרשות הפלסטינית. נכון, בעבר כבר היו תקדימים שהמינהל האזרחי טיפל במפחמות, למשל. כן היו מקרים שהם התערבו, זו החלטה של המינהל האזרחי וגם של גורמי, של הרשויות ושל המחוקק. אני מניחה גם ציון שבאים, זה ברגע שזה מגיע לשטח ישראל, הם יכולים להפעיל סנקציות. אפשר בוודאי, אפשר להפעיל סנקציות, אפשר בוודאי אם זה בשיתוף פעולה, ואני מניח שיש שיתופי פעולה, לפחות זה בתהליכים בעקבות הלחץ הציבורי. לגבי פתרונות טכניים, אני לא מזמן ראיתי איזושהי תוכנית איפשהו על הניסיון של ההודים להתמודד עם הודים שעושים צרכים שלהם על בטבע, במקומות ציבוריים, על גדות נערות וגורמים לזיהום. מיליארד הודים עושים זיהום רציני מאוד. מה הפתרון? ואחד הפתרון, יש רחפנים שמצלמים אותם מלמעלה, זה עושה להם גם שיימינג, וגם זה מונע מהם להמשיך לעשות את זה. אני חושב שאם ניקח את הרעיון הזה ונשם את זה כאן, ויוסגו ראיות על מי שעושה את זה, אפשר יהיה אולי להתמודד עם העניין הזה. להדיף פה הפתרון הוא אחר, כי אני חושבת שבישראל המון פעמים נמנעים
מלהצביע על הבעיה ולהצביע על מי שאחראי לבעיה. יש איזשהו חשש לבוא ולומר מי האנשים שאחראים לאותם מפגעים. תראה את זה גם בנושא התחבורה, ביהודה ושומרון או בנגב, אתה רואה שרוב התאונות הם מהמגזר הערבי או הבדואי. יש צורך להצביע על הבעיה, להצביע על מי שאחראי לה, ולטפל בזה ישירות רק, בלי ללכת מסביב או להגן פינות. אני רק חושב שגם לפלסטינים צריך להיות עניין בשיתוף פעולה בנושא הזה, מפני שמי שנחנק בשרון, הוא נחנק גם בשטח בי. האשם בקלפיליה מגיע לכל האזור. נכון, ולכן צריך שיתוף פעולה מלא בין הצדדים. כן, אין ספק. טל מאיר, תודה רבה. תודה.